שלום, שמי דניאל גליקר, אני מורה מוסמך למדיטציה טרנסצנדנטלית מאז 1975. מאז לימדתי הרבה. למעשה אחרי 3,000 הפסקתי לספור. אני בשיעורים האלה לא אלמד אתכם איך עושים את המדיטציה הטרנסצנדנטלית. אני אסביר יותר את המדיטציה עצמה, מה היא עושה, מחקרים מדעיים שנעשו עליה, כך שמי שירצה ללמוד אותה יצטרך לפנות לאגודה למדיטציה או למורה מוסמך למדיטציה טרנסצנדנטלית וללמוד אחד לאחד כמו שכל אחד לומד. אני חושב שהדבר הכי טבעי להתחיל בו, מהי בכלל מדיטציה טרנסצנדנטלית. אז המדיטציה הטרנסצנדנטלית היא טכניקה מנטלית מחשבתית, זאת אומרת שמתורגלת במחשבה, מאוד פשוטה, מאוד קלה, לגמרי טבעית. מתרגלים אותה פעמיים ביום, בכל פעם כ-20 דקות. זה נעשה בישיבה נוחה בכיסא או בקורסה, רק בעיניים עצומות. קל מאוד ללמוד אותה בקורס קצר, בהמשך אני אדבר על זה. מתאימה לכל אחד. לשמנים, לרזים, לגבוהים, לנמוכים, לעשירים, לעניים. כל אדם יכול לתרגל אותה. התוצאות שלה מתחילות ישר מההתחלה. מהתרגול הראשון, מהפעם הראשונה שעם המורה שלך אתה עושה מדיטציה טרנסצנדנטלית, וככל שעובר הזמן התוצאות מתרבות. גם אחרי שנים, גם אחרי עשרות שנים, כל הזמן יותר ויותר ויותר תוצאות. מה זה לא? הרבה פעמים אנשים שומעים את המילה מדיטציה, עולים להם כל מיני דברים מוזרים בראש. אז המדיטציה הטרנסצנדנטלית זו לא כת, גם לא דת, מתרגלים אותה אנשים ששייכים לכל הדתות. זו לא פילוסופיה או אורח חיים, לא נדרש שינוי בהרגלי האכילה, מעכשיו אתם אוכלים רק צמחוני או טבעוני, כלום, אתם ממשיכים לאכול מה שטוב לכם, מה שבריא לכם. זה לא מחייב שינוי בלבוש או באמונה, וזה לא משהו מוזר. אנחנו לא משתמשים בחייזרים או ברוחות רפאים, פשוט הטכניקה הזו היא ממש מיינסטרים. האדם שהביא את המדיטציה הטרנסצנדנטלית למערב לפני למעלה מ-50 שנה, מהרישי מהש יוגי, ומלמדים את הטכניקה הזו מורים שהוא הסמיך והכשיר ללמד אותה. הגוף שמלמד את המדיטציה הטרנסצנדנטלית נקרא האגודה הבינלאומית למדיטציה. הגוף הזה קיים בעולם למעלה מחצי מאה. בארץ היא נוסדה בשנת 1968, זה היה אז אגודה עות'מאנית, אחר כך זה הוסב כעמותה. מאז למדו בישראל את המדיטציה הטרנסצנדנטלית למעלה מ-55,000 איש, וברחבי העולם יותר מ6 מיליון. מה מיוחד במדיטציה הטרנסצנדנטלית? כי היא שונה מכל סוג אחר של מדיטציה. כשאני התחלתי ללמד את המדיטציה הזו, אנשים היו שואלים אותי, מדיטציה? מה זה בכלל? היום שואלים איזו מדיטציה? כי יש היום המון סוגים של מדיטציה. המדיטציה הטרנסצנדנטלית שונה מכל אחד מהסוגים האלו. א', כל אחד יכול לתרגל אותה. יש סוגי מדיטציה או שהתרגול שלהם מאוד קשה, ולא כל אחד יכול, או שהן מחייבות אורח חיים מסוים, לוותר על דברים, להתנזר. את המדיטציה הטרנסצנדנטלית יכול כל אחד לתרגל. היא קלה, היא פשוטה, היא טבעית לגמרי, והתועלת שלה מוכחת באופן מדעי. מה זו טכניקה שהיא קלה, פשוטה וטבעית? טכניקה שאין בה שום מאמץ, אין בה ריכוז. לא פעם אני שומע אנשים אומרים, אני בחיים לא אצליח לעשות מדיטציה כי אני לא מסוגל להתרכז. נכון לסוגים מסוימים של מדיטציה, לא נכון למדיטציה הטרנסצנדנטלית. כאן אין שום תהליך של ריכוז, ללא שליטה במחשבות. סיפר לי חבר שלפני כמה חודשים הלך לסוג אחר של מדיטציה, האנשים התיישבו, המדריך אמר, עכשיו אנחנו נעצום עיניים ונפסיק לחשוב. מישהו מכם פעם ניסה להפסיק לחשוב?
מישהו הצליח להפסיק לחשוב? מחשבות הן חלק מהחיים. איך אמר דקארט? אני חושב, משמע אני קיים. מחשבות כשאנחנו ערים באות כל הזמן. לשלוט במחשבות או משהו כזה פשוט דבר שנועד מראש לכישלון. רעש והפרעות אינן מכשול לתרגול, אפשר לתרגל אותה באמצע תחנה מרכזית, אין כאן שום בעיה, ולא צריך להאמין ביעילות של התרגול, במערישי, במורים שלה, כדי שהתוצאות תבואנה. אדם יכול להיות הספקן הגדול ביותר בעולם, לא להאמין למילה אחת שאני אדבר עליה עכשיו או בשיעורים הבאים, לא להאמין למחקר אחד, ילמד, יתרגל כמו שהוא למד, יקבל את כל התוצאות. תודה, אנחנו נמשיך בפעם הבאה.